קסדה, זה חשוב לחיים. נו באמת, אל תשים קסדה, זה חנוני. חיים רק פעם אחת, פשוט. אוי, נו באמת, מה כבר יקרה? אתה טועה, בלי קסדה, אתה עלול להתפצות. אוי, נו באמת. עדיף לך להיות לבד? עדיף מאשר להתפצות. שטויות, רק ככה יאהבו אותך. טוב די, תפסיקו, אני החלטתי, אני ארצה בלי הקסדה. מה כבר יקרה? רגע, מי אתם? אני המלאך, ואני השטן. שים קסדה, יתקן עליך. אוי, נו, זה לא מגניב! תעשה את זה בשבילך. אז תהיה סתם חנון. עדיף להיות לא מקובל, אבל חי. סתם פרנואיד. אני לא פרנואיד, אני דואגת. לא יקראו לך יותר לרכב על אופניים בחיים. הרבה ילדים מתו בגלל שלא שמו קסדה. טוב, נו, אני אשים קסדה. עשה קסדה משונה הזאת. טוב, זה המצאה של קריאת גנים. זה בצל, זה חטיבת ביניים אחת. שהמציאה את זה כדי שילדים ילבשו קסדה. קריאת גנים? כן. כשאני לא שם קסדה, היא מצפצפת לי. ברגע שאני מכניס את הקסדה, זה מפסיק. אני מוציא את הקסדה, מצפצף. מכניס, מפסיק. מה נחמד, לא? מה אתה אומר על המלאך? לדעתי זה מצמצמת. מה נחמד? יאללה, גם אני נותן אישור. מגניב! יאללה, איפה אני יכול לקחת קולות? יש בחנויות. מגניב! ביי, אחי.